מה הסיפור שלה עכשיו? אני מחפש את הכל יום, הולכת וחוזרת, מה לא תגידי שלום? היא התחילה לעשן, אמרתי מה? אמרה לי כן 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 כן, אני כבר לא הבחורה שלך, אז תתקדם בבקשה. היא רק שותה וגם מעשנת, נראה לי משהו ישתחרר. אתמול היה טוב, אמר שלמה המלך, אז מי אני שאדבר? גם ככה כלום כבר לא עוזר. מה נהיה עם חברות שלך? בסך הכל עברו חודשיים, עוד לא לקחת את הדברים שלך. תראי אותי אני על הברכיים, יאללה, עושה לי יאללה. תגידו מה יהיה איתה, מה יהיה איתכם בנות? מה זה? תגידו מה זה? היא כל היום רוצה רק לברות. אמרה לי מה מדי תפסיק להתקשר כי נגמר כבר התקדמתי בחיים ואתה סתם עוד זמר שמי התחלתי למלצר ובלילות אני עובד שומר. תיזהרי זה לא יפה כי עוד שנייה ואת עושה קפה. חכיתי עוד היום יגיע, אומרים שיש לי פוטנציאל. בחוף של מוש אמרתי כבטיח, עוד נראה את המונדיאל ונזדקה על הספסל. הרימו ידיים, קצב ברגליים, מסיבה גדולה לילה, חופשי ומאושר. יאללה ידיים, עדיף לרקוד בשניים, אהבה גדולה לילה, הלילה נשאר. איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים, תגידי מה יהיה הסוף איתך? כבר לא יורד על הברכיים, הופה, עושה לי הופה. תגידו מה יהיה איתה, מה יהיה איתכם בנות? מה זה? תגידו מה זה? עושה לי צ'יקי צ'יקי דם דם ככה כל היום.